שלי, כן. מה קורה, מאמה? קורש. טוב. מה הולך? מה קורה, חיים? איך את? אתה? תגידי, מה, קמת עכשיו? לא, מה פתאום? איפה את? איפה את? איפה את? בבית. בבית? כן. את ערה? כן. צאי שנייה למרפסת. המרפסת? כן, המרפסת שלך. טוב, יוצאת. זריז, ממי, זריז. רגע. איפה אתה? את במרפסת? כן. תסתכלי בחוץ על השביל. את רואה שם שתי אנשים עם צידנית? שני אנשים מקודמים? כן, כאלה הולכים שם. יש להם גם, נראה לי, איזה מפה על הזה. את רואה? לא. לא שומע, את רואה? לא. זה כי החיים הם לא פיקניק, גברת.